מה את אומרת? למה? אין ברירה, תמר. יש לנו הדברה בתוך הבית בגלל ג'וקים, וזה לא בריא בשביל דובי. ולמה לא... לא אמרתם לנו שום דבר קודם. אוי, כי זה פשוט מקרה חירום. את יודעת שטיפס עליי ג'וק? כמעט קבלתי התקפת לב, את לא מבינה. חוץ מזה שהמדביר כבר בדירה, אז אין מה לעשות. טוב, אז אם זה ככה, אז... לא נראה לי שתהיה בעיה לארח אתכם לקצת. לא, שלומקה? אני ושושנה באותו בית? זה אסון קוסמי.